לדעתכם צריך להנחות האירוויזיון שנה הבאה בישראל? משמעית. לא משנה מי שיהיה תימני. הגיע הזמן, תימנים הביאו את האירוויזיון 3 פעמים, שינחה תימני. אני לא מדבר עליי, כן? אולי יזהר כהן? כן, וואי, מתאים לי יזהר, לא? מגיע לו. מגניב, יזהר כהן, גלי עטר, כאילו כל מי שזכה באירוויזיון שינחה. בסדר, אני הייתי הולך על ארז טל דווקא. וואו, זה כי נהיה כזה, לא? יש טבלת הימורים. היי, אני פה. סתם שתדעו. אני חושב שגם ארז באיזושהי דרך ארז טל, אבל את יודעת, כולם רוצים גלגדות. אני מקווה ומאמין שגלגדות. ברור שניקול רייטמן. אבל ברור, אם לא היא, צריך להחרים את האירוויזיון, נתחיל מזה. אך ורק היא, עם צביקה פיק, שיהיה בריא. אם יפנו אליי, אני לא מאמין שאני אסרב, אני גם אלמד אנגלית. אני מבטיח. מירי רגל. נחגוג את הזכייה הזאת. עד שנה הבאה, תאמין לי שבחרו את המנחים הכי טובים שיכולים להיות. בתל אביב או בירושלים? ירושלים, כאילו בלי עוררים בכלל. את האמת, נחשבת בתל אביב. לנו יש ים. ירושלים אין לים. ירושלים בירתנו הנצחית, מה זאת אומרת? ירושלים בליבנו ורק בירושלים. עיר הבירה של ישראל. אני חושב שזה הכי נכון. מראה שעובר את השגרירות, אז בכלל סיבה לשמחה גדולה. אז שיהיה להם בהצלחה. עוד אירוע משמח קורה בשבת. החתונה של מייגן מרקל והנשיא הארי. יו, מעניין לי את הביצים. מזל טוב, באמת שסימסתי לו והוא החזיר לי, תודה רבה. בעיקר מבינה שיש אנשים שחיים את החלום ויש אנשים שעובדים. אני מה זה מתרגשת, את לא מבינה. האמת, פחות אני. שיהיה מזל טוב לנסיך. שיהיה להם באמת מזל טוב, מכל הלב. איזה מתנה היית מביא להם? לא נראה לי שאני יכול להביא להם מתנה. האם להביא להם צ'ק ללא כיסוי? כי הם בטח לא צריכים את הכסף שלנו. דיסק של אייל גולן. אני שושרים באמת, וחבל שלא הזמינו אותנו. הייתי מביא מעטפה שלא מביישת את העדה התימנית. שזה כמובן 50 שקלים, אין מה לעשות, כל אחד והתקציב שלו. מה, אם כבר זוג מלכותי? מי יהיה זוג המלכותי של ישראל לדעתך? בן זקן ושוקי ביטון. שרה וביבי. הם הכי חושבים שמלכים, זה בטוח. שרה בטוחה שהיא מלכה. מי? בוא נעתה. אתה...